ברוכה הבאה לפודקאסט שלי, פודקאסט על תודעה, שינוי מציאות, הילינג ומה שביניהם. בכל פרק אני פוגשת מישהי או מישהו שחיים את הרוח באופן עמוק ומעשי, ויחד נגלה שכבות של משמעות שיעזרו לנו ליצור חיים טובים ובריאים יותר. אני ענבר יאלי וסרברגר, בואו נתחיל. אז היום איתנו בפרק דוד בנאי, שהוא פסיכולוג קליני, מורה לפסיכותרפיה, מדריך צוותים, מנחה ומרצה בנושא הורים, מתבגרים, ילדים. הוא מרצה באוניברסיטת בר אילן במסלול לטיפול מיני. הוא מנהל ומרצה בבית הספר ללימודי התיאוריה הפסיכואנליטית, מדריך קליני ביחידות רווחה שונות, וגם איש פשוט ממש מעניין ומסקרן. אני אגיד שבלי קשר הייתה לי פגישה עם נומרולוגית מהממת לפני כמה ימים, והבנתי שמהנסתר לגלוי זה לא שם טוב כל כך, אז השם של הפודקאסט הולך להשתנות. וזהו, רק רציתי שתדעו את זה, את הפרט הקטן הזה על החיים שלי. וגם היה עוד מלא דברים מעניינים בשיחה הזו, האמת. מאוד ממליצה על נומרולוגיה חכמה. אז עם דוד דיברנו על... אמרתי לו שאני רוצה לדבר איתו על אשמה. ומפה לשם השיחה הגיעה לרבדים מאוד מאוד מעניינים. באופן כללי אני מאוד נהנית מלדבר עם אנשים על רוח ולשמוע איך כל אחד מרגיש לגבי הרוח ואיך הוא רואה אותה. אז עם דוד זה באמת היה מאוד מעניין כי הוא איש מאוד מאוד חכם. אז אני אגיד שההקלטה לא הכי טובה, אבל אני מקווה שתצליחו להפיק ממנה את המיטב. כי באמת היה לי מאוד חשוב להעלות את הפרק הזה, כי אני יודעת כמה אנשים יש שמתמודדים עם הדברים שהעליתי בפרק הזה, עם נושאים של ריצוי ושל קושי כללי בחיים והרבה תסכולים. ואנחנו מביאים שם כמה רעיונות ופתרונות מאוד מעניינים, ודרך התבוננות, אני חושבת, מאוד מעניינת על החיים שלנו, ובעיקר דרך לשנות את השיח הפנימי שלנו, שזה בסוף מה שמשנה את המציאות. זהו, אז אני ממש מקווה שתלגמו כל מילה בשקיקה, כי זה מה שאני עשיתי כשישבתי לצידו. תהנו. שלום דוד. שלום ביי. ותודה שאתה נמצא איתי. הגעת היום בעצם לדבר איתנו על אשמה, ואמרנו שנחבר אותה בכל מיני צורות כזה לרוחניות. אבל לפני זה אני רוצה שרגע תספר טיפה איפה כרגע אתה נמצא בחיים, קריטי שעשית כל מיני דברים ויש לך כזה מלא עיסוקים, וכזה על מה אתה עובד עכשיו, מה קצת שקל להכיר אותך. זו שאלה כנראה מאוד קשה, התחלתי עם שאלה קשה. כן, חשבתי שאתה תפה. אני לא בטוח שאני יכול להגדיר, אני עושה הכל ביחד, אני עושה הרבה דברים. זה לא שפעם עשיתי דבר אחד ועכשיו דבר אחר, אני עושה אותם אחרת, נגיד ככה. מבחינה מקצועית אני עובד בתחומים שונים, אני גם מטפל כמו כל מטפל אחר, פסיכותרפיסט, עושה תרפיות דינמיות ארוכות טווח, קצת טיפולים זוגיים, טיפולים לילדים, אני מלמד בתחום של טיפול מיני, פרוורסיות ועבריינות מין, בבר אילן, במקומות אחרים. אני מלמד הרבה פסיכותרפיה, איך מטפלים, בהכשרות מטפלים, בין השאר בבית הספר דעת, בית ספר לימודי התיאוריה הפסיכואנליטית, שאני מקיים עם השותף שלי דוקטור עומר לאנס, ואני עושה השתלמויות בהרבה נושאים ממשקים עם רווחה, נושא של זוגיות בקונפליקטים כרוניים, הסתה בתהליכי גירושים, נוער במצוקה, התמכרויות, אלימות במשפחה, דברים כאלה. כאילו את הדברים שנוגעים באמת כבר לבירוקרטיות, וכשאתה מתכוון לרווחה אתה מתכוון לא, רווחה אני לא מתכוון לחלק של המנג'מנט ברווחה, אלא החלק הטיפולי להתמודדות עם אוכלוסיות קצה, מעוטות יכולת, חסרות מודעות לצורך בטיפול מבחינה תרבותית, וההתמודדות איתן, האוכלוסיות האלה צריך את הרווחה שתיפגש איתן, היא בעצם הגוף היחיד שמצליח לעשות משהו עם זה אוכלוסיות שאף פעם לא הגיעו לטיפול פרטי, או מגיעות רק אחרי שהן עוברות איזשהו פילטר דרך הרווחה, עוברות איזושהי הכשרה והיכרות עם היכולת לשינוי, יכולת להתמרה, ואז לחלק לפעמים יש מוטיבציה גם בשוק הפרטי. אבל כי אחרת עובדים הסוציאליים, הפסיכותרפיסטים הקליניים,
הם אלה שמתמודדים איתם, זו התמודדות מורכבת מאוד, ולכן יש הרבה צורך בהדרכה ובסמינרים בתחום הזה. אוקיי, מגניב, יופי. כן. מעולה, אז אני אשמח, רגע עצור, אני רואה שאתה מקליט, אתה רוצה אוזניות טובות להקלטה? לא. כי יש לי פה משהו שאתה יכול לחבר. זה ביקורת לעצמי, זה מה שנקרא לצורך שיפור השירות. אוקיי. אני רוצה לחשוב על מה שאמרתי אחר כך. בסדר. אז האמת זה מעניין, כי זה מתחבר לנושא. כן. של ביקורת עצמית, או של איך אנחנו בוחנים את עצמנו, איך אנחנו רואים את עצמנו, מה אנחנו חושבים על עצמנו, ואולי בסוף גם נגיע לאיך באמת ליצור שיח חיובי מול עצמי. אני ממש לאחרונה שמעתי שיש שני סוגי חשיבות, כאלה שחושבים במילים, וכאלה שחושבים באיזה משהו שאני לא יודעת, כי אני חושבת במילים, אבל כזה בצורות ובצבעים ובכזה. אז איך בתוך ההבנה הזאת, אנחנו יוצרים באמת שיח פנימי חיובי, ואנחנו ניגע בזה, אבל בצורה כמה שיותר מדויקת, כי בסוף הקהל שבדרך כלל מי שמקשיב לי זה אנשים שבאמת באים מהרוח, והם שמעו את כל ההתפלצפויות, ואני מאוד מאוד רוצה להביא אמת, ואת מה שבאמת עובד, ומה שבאמת קורה בחיים, מתוך כל הפרספקטיבות שאפשר בערך. אז כן, אז נתחיל לא באיך, אלא בלמה, או באמת התבוננות מרחבית על אשמה, ומתוך זה גם על ביקורת וכאלה. כן. זהו נושא מורכב, כמעט מיותר לציין שאשמה זה שם כולל, זה מונח כולל, קבוצה של תופעות. שאנחנו בדרך כלל בשפה קוראים לכולם אשמה, אבל יש בתוך זה תת קבוצות, סוגים שונים של אשמה, שמתפקדים ברמות שונות. אנחנו בדרך כלל קוראים לאשמה למשהו רע שאנחנו מרגישים אחרי שעשינו משהו רע. כן? ושאנחנו היינו רוצים לא לעשות אותו ורוצים לתקן אותו. ואנחנו שמים שם את המונח אשמה. אז זו הפרגמטיקה של המונח. אבל הוא יכול לבטא מצבים נפשיים ורגשות מסוגים שונים. כן, דווקא דבר כזה. בדבר, כנראה נרחיב את זה אולי אחר כך. הוא יכול לבטא חרדה מעונש. כן, פשוט פחד שבעלה לחטוף חזרה. עם כמה של צד השני. וגם אני מרגיש אשמה. כן. הוא יכול לבטא אכזבה מעצמי. יחסית דבר כזה לא מתאים לי. משהו לגמרי ברמה של הישגיות, מדידה עצמית שאדם עושה עם עצמו. הוא יכול לבטא תחושה של איזושהי כאב ביחס לפגיעה בזולת. אולי אשמה מפותחת, שהיא כרוכה בהזדהות עם מישהו אחר. והיא מתקיימת גם אם ברור לי שאני לא אקבל עונש, אף אחד לא ידע מה שעשיתי, וזה גם לא מפתיע אותי שעשיתי דבר כזה, עדיין אני מרגיש את זה. זאת אומרת, אשמה בעצם נעה, כאילו איזשהו סולם התפתחותי, מאשמה מאוד פרימיטיבית שלמעשה היא לא אשמה, היא פחד מעונש או מנזק או נקמה, לאשמה יותר מפותחת שמבטאה בעצם תחושה שכתוצאה ממעשה שאני עשיתי או מחשבה שהייתה לי, איבדתי את היכולת לקשר עם מישהו אחר שהוא יקר לי ובמידה מסוימת ופגעתי בו. שזה סוג של עונש. שזה כן סוג של עונש, אבל פה האשמה לא מבטא את הפחד מן העונש. לא מבטא משהו שיקרה, היא מבטא משהו שכבר קרה. ולא צריך לקרוא שום דבר, שאני פשוט ממשיך עם זה בחיים, שלי ככה. ברור לי שאף אחד לא ראה ולא החזירו לי את זה ולא יעניש על זה, עדיין יש על זה קטן פנימי. אני יודע שעכשיו, ולמה זה קורה? כיוון שההזדהות שלי עם האחר היא כל כך עמוקה, שאני רואה אותו כבר כחלק ממני, אני כבר לא יכול להגדיר את הטוב שלי במסגרת האור שלי האישי. אם טוב לי או רע לי, זה כבר קשור גם למה שמישהו אחר מרגיש, לדוגמה בהורות. מי שמזדהה באמת עם הילדים שלו, זה לא מובן מאליו, מי שמזדהה באמת עם הילדים שלו, אז אם קורה משהו לילדים, קורה משהו גם לא. אם הוא עשה את זה, אז תחושה תהיה לא נעימה, אשמה, משהו גם מפותח יחסית. אם יש הזדהות אוניברסלית,
כמו שבודהיזם מלמד לדוגמה, אז אנחנו נרגיש רע גם אם הזקנו לאנשים שאנחנו לא נמצאים איתם במגע אישי וכן הלאה, כן? וכמובן אז לכן האשמה היא מבטאה את הקשר שבין האדם לסביבה שלו. אחד הביטויים המובהקים, הקשר שבין האדם לסביבה, למודעות של האדם לסביבה, להשפעה שלו לסביבה, ההשפעה החוזרת של הסביבה עליו, היא למעשה, נגיד, ההיבט, נגיד, הביטוי השלילי, לא הרע, אבל השלילי פשוט, של המודעות לזה שאנחנו חלק ממערכת גדולה, שאנחנו תורמים לה ונתרמים על ידה. וכשאנחנו בעצם פועלים כנגד ההבנה הזאת, ההכרה, בתלותיות, אנחנו מרגישים אשמה. זאת אשמה מפותחת. והאשמה הזאת היא בהרבה מובנים בלתי נמנעת. משום שאי אפשר להתנהל בחיים, האינדיבידואל לא יכול להתנהל בחיים, בלי שהוא לפעמים ידרוך על הקווים, ידרוך על רגליים של אחרים, ידרוך על נמלים, יפגע, יחיה על חשבון מישהו אחר. אז כתוצאה מזה האשמה היא כל הזמן עובדת בתור סמן של מערכת היחסים שלנו בסביבה. ובמובן הזה היא דבר חיובי ביותר. כי בעצם מסמלת או מסמלת לנו שאנחנו כן מעורבים באיזושהי צורה ומעוניינים להיות מעורבים במה שיצרנו, כן, חברה. בדיוק. חברה, אני מדבר על גם מהויות דוממות, על העולם שאנחנו חיים בו, על קוסמוס, על טבע, על אני מרגישה שאני משתמש בפלסטיק. כאילו היום כזה, הכנתי פסטה, פתחתי שקית וזורקת כל פעם, המחזיק ואני כזה עוד פלסטיק. כן. כל פעם, עוד ועוד ועוד, בפח יחסית קטן, אבל לא מתמלא כל יום יומיים. כן. כן, אז שזה באמת אשמה. נכון. אז זה מעניין. זה אשמה טובה מאוד. כן. למה זה מעניין אותי? כי הסתכלתי הרבה זמן על אשמה כדבר מאוד רע. לא נעים לי. זה לא נעים בגוף. ואני מאוד בן אדם שאני מאוד בראייה של אני יוצרת את המציאות שלי על ידי התודעה שלי. אם אני ארגיש לא טוב, יהיה לי לא טוב. שהגוף שלי יחליט שהמציאות תראה את עצמה כמשהו לא חיובי לי בסוף. מציאות המראה שלי. אז אם אני באשמה, ואם אני לא מרגישה שאני עושה רע, ואני פועלת בצורה לא טובה, ובסוף מאוד קשה לי לשנות את זה, את הדברים הקטנים האלה. או לפעמים זה טעות, ואני ארגיש אשמה, או כעס על עצמי, או כן, תגובות נוספות, ואז זה ישפיע על הגוף שלי בצורה לא בריאה, וזה מחזיר אותי, עכשיו ניגע בזה, לשאלה של אז איך יוצרים שיח חיובי. בתוך האשמה שבסוף החיובית, כי היא מראה לנו כל מיני דברים טובים על עצמנו, וגם מסמנת לנו, כי זה כל אחד בעולם הערכים שלו. אני מרגישה אשמה על זה שעשיתי ככה וככה, מישהו אחר ירגיש אשם על משהו אחר. אז בתוך העולם הערכים שלי, כמה שאני יכולה, איך אני יוצרת שיח חיובי והרגשה נעימה מול עצמי, למרות שהאשמה זה רגש מאוד מאוד קשה להרבה אנשים. אני אישית מכירה אנשים שהאשמה היא ממש, כמו שאמרת, לא לצאת מהקווים, זה הדרך, רק שאני לא ארגיש אשמה. כן. והאשמה גורמת למצבים קשים. רוב האנשים, תקופתי אני בכל פעם ככה. כן, ואיך יוצרים את השיח החיובי בתוך זה שיש חיים במשמע? זה גם מורכב מהרבה דברים, וגם זה לא משימה שבהכרח אפשר להטיל על האינדיבידואל. שאדם יחיד בתוך סביבה בעייתית, קשה מאוד לייצר מצב כזה. זה מצב שמאפיין תרבות. אפשר לייצר תרבות שבה אפשר להכיר באשמה כמרכיב חיובי בתוך ההתנהלות של החיים, משום שכדי שאדם יוכל לחוש אשמה, והסבילות לאשמה היא אחד המרכיבים היסודיים בבריאות, בזווית ראייה פסיכואנליטית. יכול להחזיק אותה, לחוש אותה ולהחזיק אותה ולחיות איתה ולישון איתה בלילה ולקום איתה בבוקר, ולא לנסות להיפטר ממנה מהרגע להרגע, משום שחלק מהאשמות שלנו, לא שום ספק, מועברות אלינו דור לדור, וחלק מהאשמות שלנו הן למעשה מרכיבות את האג'נדה הרוחנית שלנו, את המעשים שאנחנו מתכוונים לעשות במהלך חיינו, ומה שלא נסיים גם להעביר לילדים שלנו. זאת אומרת, דברים שאבות אבותינו הזיקו, למשל הזיקו לעולם, הזיקו ליקום, לכדור הארץ, הזיקו לעמים אחרים, כן? הזיקו לעצמם. אז יש משימות תיקון שמתגלגלות על פני כמה דורות,
ואם נסתכל בצורה פשוטה ביותר, כאילו העם הגרמני, כן, יש לו אשמה כזאת, הוא מחזיק אותה בכבוד רב. יש להעריך את זה. הוא עשה דברים עליונים ולהתמודד עם האשמה כחלק מהתרבות שלו. כמובן בפנים יש פיצולים שונים כאלה ואחרים, אבל זה הפך להיות אג'נדה, כאילו אף אחד מהם לא מת בגלל זה, כן? זה בסדר. וזה מאוד משפיע על האופן שבו הם חושבים, על שיקול הדעת שלהם, על העומק שלהם בלהבין תהליכים אנושיים. כשאדם מרשה לעצמו לחוש אשמה, הוא למעשה מכיר ברוע כמרכיב מרכזי בתוך החיים. הוא מכבד אותו, הוא מבין שיש רוע ברוע, יש בו רוע, יש בסביבה רוע, ושהרוע דורש התמודדות יומיומית. הוא לא לרגע לא מתנער, ולא מופתע מזה שהרוע מופיע. אלא נמצא בעבודה יומיומית, בשביל עבודת התיקון, operation, לתקן את הדברים. ולכן היכולת לחוש אשמה במובן הזה היא איזו משימה גם רב-דורית, משפחתית וקהילתית ותרבותית, וזה קשור באיך אנחנו מדברים על אשמה, איך אנחנו מתייחסים לעובדה שמישהו מאשים אותנו. את מאשימה אותי, כן. אני מרגיש זה נשמע לא רע פתאום, כן. מצביעים לנו על הקשר בין מה שאנחנו עושים לבין מה שקורה בסביבה. זה כל העניין של להאשים אותנו, כן. מצביעים לנו על אפקטים, כתוצאה מהחיים שלנו, כן. עשינו מלחמה כעת, ולא ספק פגענו גם באנשים, ואיך אפשר להפיל מלחמות חרסין, איך אפשר כאילו שלא לפגוע באנשים במלחמה. אז את רואה אם את מסתכלת על המלחמה, שזה מהשיח הציבורי לא מסוגל להחזיק את האשמה כאיזשהו טקסט שצריך ללמוד אותו. קודם כל צריך ללמוד אותו ולהתבונן בו וכן הלאה, ושום טקסט מובן מאליו. אם עשית מלחמה או הגבת במלחמה או השתתפת במלחמה, יש לך ללא שום ספק בעולם רשימה גדולה מאוד של דברים רעים שעשית. אין שום מלחמה שאפשר לבצע באיזו דברים רעים בתוכה. אז בסדר, זה קורה. צריך להסתכל על זה, צריך להכיר את זה, צריך לתעד את זה, צריך לרשום את זה. הכי חשוב, צריך לתקן את זה. היום, בעוד שנה, בעוד 10 שנים, בעוד 100 שנה, צריך לתקן את זה, ומה לעשות? היינו כבר מעורבים בזה. אז את רואה את הפיצול בחברה הישראלית בין קבוצות שמכחישות את האשמה לחלוטין. אם המלחמה שלי היא הכרחית, אז למה שאני ארגיש אשמה? מה הקשר בכלל? ואם מישהו ניסה להרוג את הילד שלי ויריתי בו והרגתי אחר כך עוד אדם חף מפשע, אז אני בסדר, אז אני לא אשם. ודאי שאני אשם. אני זה שהרגתי את האדם חף מפשע, מה הוא קשור לעניין בכלל? כן, לדוגמה, אז חלק מהחברה היא פשוט לא יכולה להחזיק את זה, כי היא מרגישה שהאשמה שוללת את הזכות שלה להגן על עצמה. זו טעות חשיבה חמורה מאוד. היא קשורה לאופן היסודי שבו אנשים מתייחסים לאשמה. איך מחנכים אותם להבין מה זה אשמה ואחריות בכלל. וחלקים אחרים באוכלוסייה חוגגים את האשמה. הם ממש חוגגים אותה. ומוכנים להתאבד בגללה מיד. כן? גם הם לא יכולים להחזיק את האשמה באיזושהי צורה. מבחינתם אם עשינו משהו, תוך כדי זה דרכנו למעלה, אסור לנו לעשות את זה, אסור לנו לצאת מהבית בגלל זה. יש איזושהי נאיביות בחשיבה של היחסים בין הטוב לרע, בדיאלקטיקה ההכרחית הזאת של הטוב והרע, כן? אז יש פיצול קיצוני, ויש מעט, חלק קטן מהשיח מסוגל לאבד את האשמה ולהפוך אותה למשהו יצירתי, למשהו שמאפשר חיים, שמקדם חיים, שמקדם למידה. אז כדי שאדם יוכל לשאת אשמה, הוא צריך ללמוד להתייחס אליה כדבר חיובי, הוא צריך גם ניסיון ביכולת שלו לתקן. אם הניסיון שלו מראה לו שהוא לא מצליח לתקן, למשל ילד שהוא אומר, תראה מה עשית, כן? או שאבא מראה לילד או לילדה כמה הוא סובל בגללם, והסבל של האבא הוא משהו ענק, הוא עיקומי, כן? הוא גדול מאוד על הילדה, היא לא יכולה לעולם לרצות את האבא, היא לא תצליח עוד פעם להעלות חיוך על שפתיו, כי הוא כל כך סובל. אז היא חובה את האשמה כמשהו בלתי נסבל, בנסיבות כאלה בהחלט התפתחו מה שאנחנו רואים אחר כך כתכונות נרסיסטיות, חוסר מוכנות לשאת אשמה, משום שברור שהיא תפקידה בסופו של דבר לדכא אותי, לשלול את הזכות קיום שלי, להבטיח לי עונש בסופו של דבר, כן, להכיל את החיים שלי ולדחוף אותי לתוך דחפים אובדניים.
אז ילד שגדל בסביבות כאלה, שהעמיסו עליו מוקדם מדי, יותר מדי אשמה, ואחריות לדברים שהוא לא יכול בעצם להתמודד איתם, הוא ייאלץ לפתח מנגנון הכחשה, וכחלק מהאישיות שלו, לא כתוצאה מתוכן מדיה מסוימת, אלא כחלק מהאישיות שלו, והוא יהיה בן אדם שלא יהיה מוכן לשום ביקורת עצמית. מה שהוא עושה הוא תמיד בסדר, ואם הוא עושה משהו לא בסדר, מישהו אחר לא בסדר בהקשר הזה. אז זה קודם כל כאילו איזושהי התנסות בילדות הדרגתית מאוד ביכולת לקבל אחריות, שזה למעשה אחד מהאומנויות המורכבות של הורים. איך אנחנו מלמדים את הילדים שלנו להרגיש אשמים בלי להרוג אותם. כן, וזה כמובן משהו שצריך לעשות בהדרגה, צריך לדעת בכל רגע, בכל שעה, בכל גיל, איזה אחריות לתת לילד, ואיך לקשור את היחס בין מה שהוא עשה ובין מה שקרה, בין מה שאפשר לעשות. בין מה שאפשר לעשות, כן, איך אפשר לתקן, ומה קורה כשאנחנו עשינו משהו וזה אי אפשר לתקן. קיבלנו איזה תכשיט יקר, חד פעמי, ארכיאולוגי מחוץ לארץ, מקרוב משפחה, והילד שבר אותו. זה לא יחזור על עצמו. צריך לעשות אבל, כן? צריך ללמד את הילדים שלפעמים יש דברים שאי אפשר לתקן אותם, אבל אנחנו נאלצים להמשיך לחיות עם זה. אנחנו לא מתכחשים את זה שעשינו את זה. אז אני עונה לך מאוד בקצרה. כן, אני מרותקת וחושבת על מלא דברים תוך כדי. כן. בעיקר על עצמי מן הסתם, על מאפיינים. אני מלא זמן חשבתי שאני מרקסיסטית, כי אני מאוד אוהבת את עצמי. אני אוהבת את מי שהפכתי להיות. זה דבר נפלא. זה דבר נפלא, כן? אני מדברת פעם. לא הבנתי איך יכול להיות שממש נולדתי עם זה. באמת עם ביטחון עצמי ועם אהבה עצמית, שעם הזמן התגברו, השתנו, למדתי את החוסר ביטחון של כל מיני. וכשדיברת על החוסר יכולת להכיל אשמה, חשבתי על יחסים עם כל מיני אנשים שבחרו לאתגר אותי. נקודת המבט שלי מאוד גבוהה, בחרו כנשמות להגיע לכאן בשביל בין היתר לאתגר אותי. ויש אנשים שבאמת לא התגרו אותי יותר מדי, הם לא גרמו לי לחוות אשמה, הם לא גרמו לי, סך הכל תמיד הייתי בסדר איתם, והנה עוברי אורח כאלה בחיי. ויש את אלה שאיכשהו כל הצעד שלי יפגע בהם. וזה נורא מעניין לראות. וזה לא כי הם בוחרים להיפגע, וזה לא כי אני בוחרת לפגוע בהכרח, אלא מין, אני מאמינה שאנחנו באים לפה להתפתח ולגדול כל הזמן. אז כששני בני אדם שבוחרים לפתח אחד את השנייה, אנחנו נבחר לאתגר ונטיל את האצבע מאשימה. מספר פעמים, אבל שנינו זה יגרום להרהר, רגע, אבל זה באמת אשמתה, אני האשמתי אותה עכשיו במשהו שיש עליו אשמה בכלל, זה עולם הערכים שלי. בי זה פגע, לי זה עשה ככה. אבל האדם השני שלא מרגיש אשמה, האם הוא צריך להרגיש אשמה על זה שזה פגע בעולם הערכים האישי שלי, ואז זה הולך לביקורת העצמית, כבר לא אני, זה כבר כל מיני אנשים. אז אולי אני מקולקל, כי כל דבר פוגע בי. אנשים מאוד רגישים כאלה, שבאמת כל הזמן מרגישים פגועים, כל הזמן מרגישים אשמים, ונוטים לא לאנשים אחרים. כן, גם באמת שעשו להם דברים נורא חמורים, הם יאשימו את עצמם, לא, אני לא הייתי צריך ללכת לשם, אני לא הייתי צריך לעשות ככה, התנהגתי לא בסדר, למרות שהם היו באמת במצב, בראייה ממש כמה שיותר ריאלית, הם היו ממש בסדר. כן. אז זה מעין תסביך קורבני קצת שונה. כן, אבל זה מעניין, כאילו, כן, זה תסביך קורבני, כאילו, להיות כי אני רואה המון אנשים כאלה, שלוקחים עצמם הכל. ואני מרגישה שתפקידי בשיחה הוא הרבה פעמים לנווט את זה לא, שחררי את האשמה ממך, את בסדר גמור, לרוב נשים, את בסדר. אולי זה אשמתו, אולי לא, אני תמיד נמנעתי מלשים אשמה, בגלל זה כן נושא שמעניין אותי, כי אני נורא נמנעת מזה.
מאוד לא נעים. אז מעניין אותי לראות אשמה עצמית, לעומת לשים את האשמה על אחרים. בהחלט תיארת סיטואציה שבה אדם האשם, כן, הוא חי את האשמה שלו, זה שהוא מזיק למישהו אחר, הוא מזיק למישהו אחר, כן, אבל גם מלווה איזו תחושה, כמו הרצח של קין, כן, הרצח של קין רצח את הבל, אחיו, שזה רצח, זאת אומרת, אי אפשר לתקן את זה. וזאת האשמה בהגיעה. התחושה המזעזעת הזאת, שאנחנו עושים משהו שלא היינו צריכים לעשות, כן? של הטעות, שלא עשינו טעות, בגלל רגע מסוים של אימפולסיביות, בגלל שרגע מסוים לא ראינו מה טוב ומה רע, כן? ואז אנחנו מגלים בעצם שעשינו נזק לאחרים, גם עשינו בסופו של דבר נזק חוזר לעצמנו, הרגנו את האח לדוגמה, שזה הסמל של פעולה שלא הייתה צריכה לעשות. במובן הזה אנחנו רואים שהאשמה היא באמת דבר שתמיד מגלים אותו בדיעבד. לא, אף אחד לא עושה משהו מראש כדי להרגיש אשמה. עושים דברים טובים, או שחושבים שהם טובים, ואז בעצם מסתבר לנו. כלומר, אשמה זה הפלט בפוסט, בחשיבה הרפלקטיבית. ולכן אשמה תהיה תמיד תוצאה של חשיבה. כאילו לא חושבים, לא מרגישים אשמה. ואם אנחנו מתייחסים לפרספקטיבה, למשל של ווילפרד ביון שמדבר על ערש חשיבה, זה נעשה גם כדי לא לחוש אשמה. כי הם לא חושבים על מה שעושים, הם לא נזכרים במה שעושים, מכחישים או מדחיקים או מתעלמים, אז אין אשמה. אבל אם יש חשיבה ויש הכרה באחר, במה שקרה ובמה שאני עשיתי, יכולה להיות אשמה. זה היא כשלעצמה, התחושה הזאת כשלעצמה של הנזק הנסיבתי שנגרם בגלל הנוכחות שלי, מה שמאפיין המון אנשים, כן, בעלי אופי קורבני, בעלי אופי שמביס את עצמו, בעלי אופי מזוכיסטי, אנשים דיכאוניים, כן? זה התחושה של האשמה שמלווה בחוסר אונים קיצוני מאוד, הוא נעשה נזק נורא, לא ניתן לתקן אותו, אני אשם בזה, ואין שום אפשרות אחרת. אני צריך למות עכשיו, צריך לגרום אותי בדבר הזה. בדיוק, ולכן הפורקן של האשמה הזאת, התחושה של ההקלה, התחושה הקשה הזאת, היא מושגת דרך הרס עצמי. יכול להיות הרס מנטלי בלבד, על ידי זה שאני מגנה את עצמי, בתפיסה של מלנכוליה של פרויד, שיש כינוי עצמי, פרויד ראה בתכונה הזאת, עם משהו מאוד מרכזי באשמה ובדיכאון, הנזיפה בעצמי, דרך התעללות עצמית פסיכולוגית, כן? שנאה עצמית קיצונית, וחלק כמובן בפעולות של חיתוך ידיים, בהתנהגויות שהן התנהגויות שפוגעות ביכולת לשרוד, כן? לקיחת סיכונים מיותרים וקיצוניים ופתולוגיים, לא סיכונים מרגשים, הרס של מערכות יחסים, הבסה עצמית, בכל מיני תהליכים, אני מנסה להשיג משהו, אני בעצם שם לעצמי מקל בגלגלים, תחושה שאני לא זכאי למעשה ליחס טוב או להישגים מסוימים, כן? זאת אומרת, אני חי חיים שבהם אני עסוק בעיקר ולפרוק את האשמה כדי לא לסבול ממנה על ידי שאני הורס את עצמי. ויש בזה התענגות, יש בזה התענגות והמון סיפוק. זה בהחלט קונסטלציה שמתרחשת כשאדם גדל כילד, כן? אני מאמין שבילדות מתעצב האופי הזה, קריטריונים הבסיסיים של החזקה, יכולת להחזיק אשמה, המשמעות של אשמה, התחושה של עצמי כדבר טוב, כדבר חיובי, ובתוך זה יכולת להחזיק את הקטנים גם, ולתקן אותם, להחזיק אותם בשלווה ולתקן אותם לאט לאט. זה בהחלט מתרחש כאשר, לפחות נגיד התיאוריה, כן, שהורים מרגישים אשמה ולא יכולים להחזיק אותה, הם מעבירים אותה לילדים. זה מאוד בולט בתיאוריות על פגיעה מינית לדוגמה, ועל גילוי עריות, אבל זה בהחלט לא אינטימי רק לזירה הזאת, כן? כל דבר שהורה עושה גורם לילד לנזק או לקושי או לתסכול וכן הלאה, ולא יכול לקחת אחריות, בסופו של דבר יאשים את הילד, וישים על הילד את התחושה של להתנהג די שקט, בחוסר נימוס,
בחוסר שלווה, בחוסר ריכוז, בגלל בעיה של הילד. הרבה עשה את המעשה, הילד מרגיש את האשמה. ואז הילד בעצם צריך להחזיק את האשמה הזאת, כדי שההורה ירגיש יותר טוב, כי אם ההורה ירגיש יותר טוב, יהיה לילד אמא ואבא. אז בעצם הערס העצמי, אני למעשה מחזיק את האובייקטים שלי טובים וזמינים, ולא כועסים עליי, כי אני מעניש את עצמי כל הזמן. זה, מהפרספקטיבה הזאת, ערס עצמי, בכל מיני סוגים, בכל מיני רמות, נגיד אסטרטגיה לנחם, לרצות ולפייס, לפייס את האחר. ההליך הזה של פיוס הוא כמובן הליך פרימיטיבי מאוד, כי הוא מתייחס לתיקון, לאופרציה, באופן שגוי, כתהליך שבו אני משכנע את האחר, שהוא כאילו יהיה בסדר, שהוא יסלח לי. כן? אני משכנע את האחר שהוא יסלח לי, יוותר לי. אני מפייס את האחר, אני מרצה אותו, שהוא יסלח לי. אם הוא יסלח לי, אז האשמה מתבטלת. כן? זאת אומרת, האשמה פתאום היא מנותקת מהנושא האמיתי שלה, מהנזק שנגרם, והיא בעצם, אני פונה עכשיו לשופט, לא לזה שפגעתי בו. גם אם השופט וזה שפגעתי בו הוא אותו אדם, אז אני פונה לחלק השיפוטי שלו, כי אני רוצה שהוא עכשיו יסלח לי על מה שאני עשיתי, גם עשיתי משהו נורא, כי אם הוא יסלח לי, זה מעשה מתבטל, אבל אני עשיתי את המעשה הזה. כן? אז אם את חושבת, תגיד, על טקסים, נסתכל קצת אנתרופולוגית, על טקסים של הקרבת קורבן, לדוגמה, כן? שזה משהו שכנראה נעשה כדי לתקשר עם אוכלוסייה שהייתה לה חשיבה מאוד פרימיטיבית, והדרך היחידה לגייס אותה מוסרית להתנהג בצורה טובה, זה באמת לספר לה את הסיפור הזה של השכר והעונש, ואז הכניסו פה בעצם גורם שלישי, שהוא בעצם, הוא שולח לנו, אנחנו שמים ביום כיפור, ולא שולח לנו. עשינו כך, עשינו אחרת. באמת ביהדות יש הבחנה בין עבירות שאדם עושה בין אדם לחברו, שאז אלוהים מכריז על זה שהוא לא מוכן לקחת אחריות שיפוטית פה, כן? כן. וזה כתוב מסכת יום כיפור, עד שירצה את חברו. זה לא משנה כמה אתה תצום ותתפלל, אתה לא נמחה לך ועונך. עד שאתה לא בעצם תיקנת את מה שעשית מול הבן אדם עצמו. ויש עבירות שבן אדם למקום, אז אוקיי, זה באחריות האלה. כאילו, התיקון נמצא באחריות האלה, מבחינה הזאת. עבירות שבן אדם למקום, בדרך כלל, בסופו של דבר, עבירות שקשורות למידותיו של האדם עצמו. אלה דברים שאנחנו מרגישים אשמה, לגמרי בינינו לבין עצמנו, למשל, אנחנו לא קמנו בבוקר לעשות עבודה מסוימת, כן? לא פגענו באף אחד בעצמנו. חושבים אשמה על זה. זה אשמה שנמצאת בינינו לבין עצמנו, אנחנו איכשהו יכולים לתקן אותה בתחום האגוצנטרי, אבל לא כשפוגעים במישהו אחר. אז אנחנו רואים ברמות פרימיטיביות של התרחשות, גם ברמה אנתרופולוגית, בשחר המין האנושי, אפשר להגיד בתחילת תקופה חקלאית כנראה, וגם אצל בני אדם שמאורגנים, שהאישיות שלהם עדיין בתחילת ההתפתחות שלה, שהאקט של הפיוס והריצוי של האחר הוא בעצם נמצא במרכז האשמה. ואז מתפתח אופי מזוכיסטי, אופי של אדם שכל זה מרצה, מרגיש אשמה והיא גורמת לו למעשה לרצה לתקן, כי עדיין האחר הוא השופט, לא אני השופט את עצמי, האחר שופט את עצמי. אז האשמה הזאת היא גם אשמה מאוד לא בשלה. כן, וזה גם נראה לי סיטואציה נורא קשה, כשכל אחד יש לו ערכים אחר. אני כל הזמן חוזרת לזה, שכל אחד הוא שונה. אז אם האחר הוא השופט, כל דבר הוא בסדר, באמת, כל דבר. אם האחר הוא שופט. כן. אם האחר הוא שופט, אני בכלל לא קיים. אין לי עולם ערכים אחד. הכל הולך לפי מה שהוא רוצה. אני צריך לרצות אותו, אני צריך לדבר את האנשים שחיים בסוגיות, עסוקים כל הזמן לרצות את הבן זוג שלהם. במובן הזה הם מבטלים את עצמם. אין להם בכלל סמכות להעריך למה שהם עושים טוב או רע. זה למעשה המקור של האשמה, המקור הראשוני, זאת אומרת, מה שמגרה את התפתחות האשמה, זה שהילד רוצה שאמא תאהב אותו. אם הוא לא היה רוצה שאמא תאהב אותו, תמיד היה צורך לפסיכופת. זה רק מתחיל ככה, זה לא יכול להימשך. בשלב מסוים מתחיל להיות לו אכפתיות. אז זה כבר לא רק שיאהבו אותו, אלא שהדברים שהוא אוהב ימשיכו להתקיים, כי הוא אוהב אותם.
בהתחלה הוא אוהב אותם כי הם אוהבים אותו, אחרי זה הוא פשוט אוהב אותם. שזה הדרגה הרוחנית, הגבוהה ביותר, זה יכולת להתייחס לעולם ולאחרים כבעלי ערך, להריץ אותם ולסגוד לקיום שלהם ולמורכבות שלהם, לא בשביל שום דבר, שום אינטרס. לא בגלל שאנחנו באמת תלויים בהם, הם יכולים או לא יכולים לשלוט בהם, אלא פשוט כן קיימים בדיוק כמונו, והם בעצם יצירי בריאה או יצירי התפתחות מרשימים. כן, שזה קשה. כן. ממש, שני, שלשום עצרתי בכזה של פילדורוזית, טלוויזור דתי, היה שם כל מיני סוגי אנשים, אני בדיוק סיימתי לקרוא 2 ספרים בסוף שבוע, גם על מאוד רוחניים כאלה, והייתי בהורות שלי, ואני כדאי מכינה לכולם, אני אוהבת את כולם, ומשתדלת להחזיק את ה-state of mind הזה, ופשוט כל הבוץ, כל הרפש של החברה הישראלית היה שם, וגם לא, היה כל מיני אנשים. אבל האנשים שאני מסתכלת עליהם, נושבת, אוקיי, הוא גם, הוא יציר בריאה, הוא בדיוק כמוני, הוא אותו אדם, ואני לא מגדירה את עצמי כחכמה יותר, כן, אבל יש לו חוכמה שלי לגמרי, יש לו ביטחון, בחיים לא ראיתי דבר כזה, כאילו, אנשים חיים, זקופים, אז הצלחתי להעריך כל מיני דברים בו שלי אין, כנראה שם זה אדם ספציפי, אבל גם הייתי הרבה דברים שאני לא סובלת, התחצפות ומגיב וכל מיני דברים. ואז, עכשיו אני עשיתי את זה בצורה פרטנית על תכונות אופי, כדי להצליח בכלל לראות בו דברים טובים, כי האוטומט שלי היה להתרחק מהאדם. אז זה באמת דרגה רוחנית מאוד גבוהה, כי זה ברמת כאילו אני לא יודעת איך מגיעים לשם. להסתכל על כולם ככה כשווים. בעיקר השורש של זה, זה יכולת לא לקחת את עצמנו בתור תבנית, כדי לשפוט אחרים, לא כדי לשפוט אחרים, אפילו כדי להבין אחרים. כי הקונסטלציה של בני אדם אחרים היא שונה, מתרבות לתרבות וגם מאדם לאדם. אז ברגע שאנחנו לוקחים את עצמנו כאמת מידה, כדי בכלל אפילו לא לשפוט להבין מה זה, מי זה הבן אדם האחר, אנחנו לא נצליח להבין אותו בצורה כזאת. כל אדם הוא קונסטלציה שעומדת בפני עצמו, וצריך להבין את הכוחות שמפעילים אנשים אחרים, תרבויות אחרות. מה חשוב, מה נראה להם חשוב בחיים, למה זה נראה להם חשוב, מה סדרי העדיפויות שלהם. קודם כל צריכים להבין את הערכים ואת האידיאלים של האנשים. כי זה מה שבעצם מארגן את כל האישיות, את כל התרבות, האידיאלים. הכל הולך אחרי האידיאלים. תרבות יכולה להציג אידיאלים מסוימים ולא לעמוד בהם, אבל אז היא תשבור עם עצמם, היא תהיה מפוצלת. תמיד אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, מסתכלים על תרבות מסוימת, מה הם האידיאלים שלה. אחרי האידיאלים אין שום כלום, אין שום דבר, משם הכל מתחיל. מהחלטות בסיסיות של מה הם החיים, מה המשמעות החיים, מה זה טוב, מה זה רע, מה שואפים. כל אדם באמת כנראה סוג של עומד באידיאלים שלו, בעולם הערכים שלו, ואז זה כזה וואו, אתה ממש עומד בעולם הערכים שלך, אתה ממש מרגישים את האידיאלים שלך, אם אני מסתכלת על זה ככה. כן, כן, אבל זה, וההתבוננות הזאת היא גורמת לך למעשה להבין מי הוא האחר, אבל יש בה גם איזה היבט טרגי. היא יכולה, ההתבוננות הזאת יכולה להבהיר לך מדוע את והוא שונים לחלוטין, אין ביניכם שום דבר. את יכולה להתפעל ממנו, אבל לעולם לא תוכלי לחלוק איתו לא את האדמה שלך ולא את הצלחת שלך. לא מובטח לנו שאנחנו נוכל לחיות בשלום עם אנשים אחרים. בני אדם הם שונים זה מזה יותר ממה שבעלי חיים שונים זה מזה. בגלל שאנחנו יכולים להתפתח לכל מקום, גם היכולת לבנות תרבות, השונות בין קבוצות אנושיות יכולה להיות כל כך קיצונית שיכולים להגיע למצב שאי אפשר להסתדר יחד. כן. לכן כל הרעיון הזה של הומניזם, כן, יש בו משהו מופרך. מה זה הומניזם? הרעיון הזה שלמעשה יש איזשהו מכנה משותף לכל בני אדם, ודרכו הם יכולים להגדיר, המין האנושי יכול להגדיר את עצמו כמין אחד, כן? אוקיי? ליצור שיתופי פעולה והבנה וכבוד, כלומר, למשל תחשבי על גזענות, מדברת על גזעים. וזווית ראייה השלכתית פרימיטיבית, לא בגלל איזושהי הבחנה של שונות בצד השני, כן?
אלא פשוט בגלל צבע עור, בגלל מין, בגלל דתות ודברים מהסוג הזה, כן? אבל התרבויות השונות, ההתפצלות בין התרבויות, כן יכולה ליצור מצב שקבוצות מסוימות יבנו תרבות שהיא תהיה כל כך שונה מתרבויות אחרות, שלא יהיה שום אפשרות להסתדר. כן, כי... לבנות מכנה משותף. כן, זה לא מובן מאליו. אמרת שיכולות ליצור שיתוף פעולה על בסיס כבוד, נגיד, יכול להיות שאלה לא דברים שיש בחברה הזאת שאנחנו מדברים עליה, שהיא מאוד שונה משלנו. כן. אז בכלל, למה להם לעשות את זה? הם לא מאמינים בזה. נכון. זה לא חלק ממה שהם מאמינים. נכון. כאילו, כזאת שונות. בדיוק. בגלל שאנחנו כל כך גמישים. בדיוק. ואז כאילו, מה הבסיס? השיתוף פעולה. איפה יהיה מכנה משותף? בסופו של דבר, השפות יכולות להיות כל כך שונות, שלא יבצעו שום מכנה משותף פשוט. זה לא מחויב מציאות. חברתית, לשונית, פילוסופית, שימצא מכנה משותף. עכשיו כן. כן. זה שובר. אז יש צורך ממש לבצע תהליך של שכנוע. אינטראקציה של שכנוע ליצור גשר. כן. למצוא יתרונות לגשר הזה בכלל. אתה יודע, הם רוצים כזה. לא יכול להפחיד קונפליקטים. כן, אני מבינה למה זה נהדר, אבל עם זאת גם, כאילו הצגת את זה בצורה מאוד נעימה אצלי מבחינתי, בראש שלי זה כזה ברור, שאנחנו צריכים לנהוג אחד בשני בהערכה, כבוד, וגם איזושהי ראות. אני משתדלת להתנהג ככה על כל דבר, כל יצור, כל צומח. ואז שפתאום הבאת את ואני יכולה שזה לא מה שצריך, כאילו שזה לא מה שזה נועד להיות, זה פתאום שחרר ממני איזו אחריות על זה שלהיות כמו שאמרת, להיות באיזה שיתוף פעולה כל הזמן, כי אם לא יודעת, שבט שאני לא מכירה בין מעוגנים, אני יודעת שהם בסדר, שהם מסתדרים, אני אולי לא צריכה להתחבר איתם, אולי אני לא צריכה, לא לי את האחריות הזאת פתאום ליצור קשרים, אתה מבין מה אני אומרת? כאילו זה פתאום שחרר לי איזה משהו במוח כזה שלא חשבתי עליו, של וואו, אולי לא צריך. כן, כן. כל העניין הזה של להתייחס לעמים אחרים, מאיזה פרספקטיבה הומנית, זה מאוד מודרני, אפילו פוסט מודרני, כן? הרעיון האנתרופולוגי הזה שכולם בני אדם, כן? המין האנושי אף פעם לא חשב כך. אולי זרמים מסוימים, כן? זרם, בעיקר, אני חושב, כן? רוב המין האנושי אף פעם לא חשב כך. זאת אומרת, היה ברור לכולם שיבוסים זה יבוסים, והמוריים זה המוריים. וזה פשוט חיות אחרות לגמרי. אין שום מכנה משותף. חיות אחרות, כמו שהבבונים מתייחסים לשימפנזי, והשימפנזי לגורילות, והגורילות לנמרים. אז כאילו יש לנו שפה אחרת, אוכלים אוכל אחר, ישנים, הרגלים אחרים לחלוטין, אין שיתופי פעולה. חולקים אדמה. בדיוק, לא בדיוק חולקים, כן, נמצאים במאבק תמידי על טריטוריה. ככה תמיד המין האנושי יתייחס לאחר. כאילו, לא דווקא בצורה שלילית, כן? אבל אין שום סיבה אפריורית שיהיה לי איתו משהו בכלל באיזושהי צורה. אלא אם אנחנו נראה את היתרונות של זה. כאילו אם אני אומרת, אני חיה על אי, יש את מואנה, ראית מואנה? יש לך ילדים קטנים? בזמן. אז יש את מואנה, ויש את מואנה 2. כן. במואנה 2, הם יוצאים מהאי, מואנה והחברים שלה, ומגלים על המון איים עם מלא אנשים, ובחלק מהאיים האלה אין אוכל. הם נורא מתקשים, וחלק התרבות שונה לגמרי, למרות שפעם היו נורא מאוחדים. ואז הם יצרו איזו חברה שבטית גדולה, כל האיים, וזה נורא עזר להם. והסיבה שמואנה רצתה לצאת, היה הסקרנות שלה. פשוט לדעת מאוד יש שם. זה מדהים. אבל מה שזה עשה, היא לא הייתה צריכה כלום, האי שלה, הם חיים בשפע באמת, והם תמיד רוקדים, ותמיד כיף שם, כולם מאוד מסכימים לדרך השליטה, והכל חיים טובים, אבל הסקרנות גברה. זה אחר. כן, אבל בסוף יצא יתרונות לכולם מזה. מתוך השיתוף פעולה שלא היה... זה החלק האופטימי, בגלל זה זה סרט. אבל החלק של הסקרנות הוא לא סתם אופטימי, הוא מאוד מאוד מעשי בהרגשה שלי. כן, אני חושב שסקרנות
זה משאלה להתפתח מעבר לגבולות שלנו. הסיבה הראשונה לצאת אל האחרות, כן? להכיר בה ולקחת עליה גם אחרת, כמובן זה השוואה על פגיעה באחר, היא סקרנות. היא הרצון לדעת יותר ממה שאני. להבין שיש גם משהו אחר. ואני רוצה להרחיב את עצמי, אני רוצה ללמוד על האחר, אני רוצה להרגיש, אני רוצה קצת להיות כמוהו, אולי הוא גם יתעניין וירצה קצת להיות כמוני, כן? זה מניע טוב. זה אולי המניע היחיד שיכול להזיז סוג כזה של תהליכים. כן. כתבתי לי פה משהו, כי זה הסתדר לי עם משהו שדיברתי עליו אתמול. כתבתי על מושלמות מול אשמה, או פרפקציוניזם, או דחיינות לצד השני. כן. שבעצם הרבה פעמים דחיינות ופרפקציוניזם באים יחד בצורה כמעט מושלמת, שבעצם הפרפקציוניזם נובע מהדחיינות או להפך, יש שם איזה יחסי גומלין כאלה. ואני שמתי לב על עצמי בעקבות השיחה הזו אתמול, המון דברים שנובעים מתוך פרפקציוניזם. אני עכשיו בונה איזושהי ערכה קלפי התמודדות להתקפי חרדה, ממש קלפים כאלה מיידיים, ואני לוקחת את הזמן עם זה מאוד. עכשיו, אני לא בן אדם שלוקח את הזמן, אני בן אדם שעושה, החלטתי שאני עושה פודקאסט, כתבתי לך הודעה. ככה, כתבתי לך ביום 30 זה חינם מוערצת. ככה אני. כן, נהדר. ואז מה שקורה, מלחיץ אותי, צריך לקנות מיקרופונים חדשים, אני עושה. אבל עם זה פתאום ממש לקחתי את הזמן. ולא הבנתי למה, ואז פתאום אחרי השיחה הזאת הבנתי שאני ממש מעריכה את היציאה לאור של הדבר הזה, כי אני חייבת שתהיה מושלם. ואז אמרתי, אוקיי, למה שאתה לא יוצא מושלם? צאי בדרך, הכל בסדר. אז התחלתי אפילו לכתוב, כתבתי 2 קלפים, מתוך איזה 60 שאני רוצה שיהיה. ואז מה ששאלתי את עצמי, זה מה זה מושלמות. בעיניי. מה זה הפרפקציוניזם? מה יגרום לדבר להיות מושלם? ואז הבנתי שאין לי ממש הגדרה. והיום חשבתי, תוך כדי שדיברנו, הבנתי שאני כל בוקר אני קמה, ואני מרגישה אשמה על זה שקמתי מאוחר מדי. אם קמתי ב9 בבוקר וקמתי ב7. עכשיו, אמרתי לך בתחילת השיחה, אני לא בן אדם שמאשים את עצמו יותר מדי. אבל פתאום הבנתי שיש איזו הגדרת מושלמות כזאת, שאני לא באמת יכולה לעמוד בה, כי אני לא יודעת אפילו מה ההגדרה שלי למושלם. אני רק צריכה שתהיה ממש טוב. ואז אחרי זה עשיתי עם עצמי כל מיני דרורים, והבנתי שזה דבר מעניין, זה בכלל לא קשור לכלום, כאילו ההבנה שלי לגבי מושלמות. אז מעניין אותי לראות, שנדבר רגע על המושלמות מול אשמה, ואולי זה באמת נוגע בצד השני של הסקאלה, של סוג האנשים שדיברנו עליהם בהתחלה. אנשים הפרפקציוניסטים כלפי עצמם, אולי זה יותר סוג האנשים. כן, כן. אני הייתי כן גם בהקשר הזה של פרפקציוניזם, כי אני רוצה להפנות אותך לזה, שזה יכול לבוא מכמה מקומות, אני יכול לראות את הרצון הזה להגיע למשהו מושלם כתכונה מדהימה, ומאוד מאוד חשובה. איזה אידיאל מכוון שיכול להוביל אותנו בכל דבר שאנחנו עושים, לעשות אותו נכון, שיצא כמו שצריך, שהעוגה תהיה מתוקה כמו שצריך, ואוורירית כמו שצריך, וחמימה כמו שצריך, ותוגש בצלחת הנכונה. זה נפלא שזה קורה, כן? וקרם, חייבים קרם. וקרם, אוקיי. וחוליות משהו מהכל. קצת פירות, לא הכרחי. זה מזכיר לי איזושהי תפיסה של קאנט. אמרנו קאנט, פילוסוף גרמני, אידיאליסט גרמני, להתייחס להבנה של מה זה דבר יפה, מה זה יופי, כן? זה תיאוריה מסובכת, אבל לעשות את זה בגיל נורא פשוט, או אפילו פשטני, שזה מושלם. זאת אומרת שהקומבינציה, השילוב והאינטגרציה של האלמנטים בתוך היצירה, מאורגנת ומסודרת באופן כזה, שזה נראה לך מושלם, הכי יפה שיכול להיות, כן? עכשיו, בדרך כלל גם שזה קורה, אנחנו לא יודעים להסביר למה, כן? במיוחד שמדובר באומנות, נעזוב את העיצוב ודברים כאלה, כן? עיצוב יש כללים, באומנות אין. נראה מושלם,
אם את מזיזה משהו קטן, זה פוגע. אם את מזיזה מהצד שני, זה גם פוגע. זה יותר קי, זה פוגע, יותר רבי זה פוגע. האומן שזורק את החומרים ויוצר את היצירה, שהוא נמצא, האומן חושב על רעיונות, הוא חושב על תהליך, הוא חושב על נרטיב, אבל הוא גם חושב מהפרספקטיבה האסתטית. והפרספקטיבה האסתטית מאוד קשה לתכנן יצירה יפה, כן? אבל אפשר לחקור איך היא יכולה להיות יפה, ובמובן הזה המושג יופי הוא מאוד מאוד שונה מהיופי הפלטוני, שזה באמת שלמות מסוג אחר לגמרי, נדבר על זה תכף, כן? הוא לא מדבר על מצב שפתאום העין תופסת קומבינציה שהיא נראית מדהימה. משחקת עם כמה נגיד צלעים, את רוצה להציב אותם, מגזי עצים, להציב אותם ככה וככה, מזיזה אותם, פתאום הם נראים מאוזנים ביותר. ואת אומרת, זה המוזיאון, זה הולך למוזיאון. אז זו תחושה של משהו שהוא מושלם, במובן הזה שאם אני מוסיף, אני גורע, אם אני גורע, אני גם גורע. אני חושב שבכל דבר שאנחנו עושים, אנחנו צריכים לשאוף למצב כזה, וזה בסדר שנרגיש שאופה, התעצמנו פה, לא הלכנו עד הסוף, אפשר עוד לשפשף את זה כדי שזה יישב טוב, וזה יכול להיות טקסט, זה יכול להיות משהו שאנחנו מציירים, זה יכול להיות שיחה שאנחנו מנהלים, זה יכול להיות פוסטקאסט שאנחנו עושים, רעיון שאנחנו מפתחים וכן הלאה, שצריך לפתח את הדברים עד נקודה מסוימת, ואז אתה יודע שזה עושים את הדברים, הם בסדר, הם עונים על הציפיות הפנימיות. מצד שני, יש את המושג המושלם, שהוא קשור לכל חיצוני, שוב לריצוי, שוב לסיפוק, לפיוס, של איזה מישהו אחר. במקרה שלך, נגיד שאם את חושבת להכין קלפים, אז אולי את מדמיינת לעצמך את הציבור, כן? איך הציבור יגיד לזה, מה הוא יגיד לזה, כן? ואז בעצם הקול הזה הוא אוסף של ייצוגים שאנחנו הפנמנו, מכל מיני קולות שנוספו בנו, שאולי הכאיבו לנו, שאולי פגעו בנו, שאולי דחו אותם, שאולי החזרנו אותם וכן הלאה, ואנחנו תמיד עובדים מולם, נמצאים שם, הקהל הבלתי מרוצה על המרומר הזה, כן? אנחנו צריכים שיהיה מרוצה. ולפעמים יש לו דרישות סותרות. אם אדם מחזיק ייצוגים כאלה סותרים, הוא לא מצליח לייצר כלום, כי כל מה שהוא עושה, יש שם איזה קול שלא מרוצה מזה. תמיד מישהו... כן, יש משהו שהוא נוקשה מדי, ויש משהו שהוא רך מדי, ומשהו גבוה מדי, ונמוך מדי. אז במובן הזה אנחנו גם, כשאנחנו עושים משהו, כשאנחנו יוצרים יצירה, אנחנו כפופים לחרדה מביקורת, כן, לחרדה, להאשמה מסוימת, כן? ואז הפרפקציוניזם הזה הוא פחות בריא, הוא מתיש אותנו בדרך כלל אנשים שהם פרפקציוניסטים במובן הזה, כן? הם למעשה לא אוהבים לעבוד. הם עובדים מתוך חובה ומתוך כוח, והעבודה שלהם מלווה בהרבה מאוד חרדה ומעט מאוד שעשוע ועוני. הם תמיד עובדים מול לספק מישהו אחר. במקום את עצמם. במקום ליהנות. כן. במקום לשחק. זה ממש מעניין. אני יודעת שאתה בא מהעולם הארצי, ולא מהעולם הישויות והנשמות שלי, אז זה נורא מתחבר. כאילו זה לא תמיד מתחבר, המילים האלה והמילים האלה, אבל זה נורא מתחבר בכל מיני צורות. והיה דבר אחד שאמרת על יופי, שלמדתי לפני כמה שנים על הפילוסופיה של המוסר באוניברסיטה, וישר שלח אותי לשם, וכשהייתי לומדת הייתי גם משלימה את זה עם דברים רוחניים, כדי שאני לא אשקע בטעות לקרקע יותר מדי, ולתיאוריות שאיזה אדם חשב עליו. וקראתי איפשהו שאלוהים נמצא ביופי. וכשאנחנו אני מורה לתקשור בעבודה אנרגטית, כמו שאני עושה. ובינתיים זה רק קורסים דיגיטליים, אני כבר לא כל כך מלמדת את הפרונטלי. והדרך הכי פשוטה שאני מסבירה לאנשים ללכת לפי אינטואיציה, זה לחפש את מה שיפה. נגיד פעם הייתי הולכת הרבה ביער, הייתה לי כלבה, ולא הייתי יודעת לאן ללכת, ופה באזור יש מלא חזירי בר ותנים, וסך הכל החיות שיכולות להיות מסוכנות. אז הייתי הולכת, וכדי לדעת מה הדרך הנכונה, הייתי מחפשת את השביל שנראה לי יותר יפה. לא שיש לו עלים יותר כאלה או פרחים יותר מסוגננים, אלא מה העיר לי באור מיוחד יותר, נעים יותר, ובדרך הזו הלכתי. אז
אומרים, כאילו קראתי על זה איפשהו, זה לא המצאה שלי, שאלוהים נמצא ביופי, ומחכים אותנו דרך היופי. כן. אז זה כבר שלח אותי לשם, אז רק רציתי לשים את זה. כן. והיה עוד משהו בדרך שדיברת על המושלמות, הפרפקציוניזם שאנחנו יוצרים לעצמנו, שגם מאוד התחבר לי, אבל אני כבר לא זוכרת. אז זה מעניין מה שהבאת, שהפרפקציוניזם מגיע מכאן ומכאן. כן, כן. אני השארתי טיפה לפני שאני אתייחס לסיפור שלך על השבילים, שהוא מאוד מעניין, כי הוא מזכיר את שבילי החיים בעצם, ללכת בשבילי החיים. והשאלה, כאילו, מאיפה באנו, לא יודע מה אמרת, מאיפה באתי, מאיפה את באת, כן. שאני בא מעולמות כאלה. אני לא חייב להגיד שמבחינה רוחנית, אני לא חושב שאנחנו יכולים להבין בקלות מאיפה באנו. מאיפה באנו, כן? זאת אומרת, מאיפה אתה בא, את מתכוונת, מאיפה אני בא מגיל 30 פחות או יותר, שסיימתי לתואר שלי באוניברסיטה, ואז החלטתי על דרך מסוימת, ומי הוא המורים שלי, ומי הזה, אבותיי רוחניים, ופרויד וזה, והלכתי שם, לא משם באמת באתי, אתה יודע, תחנה סופית כזאת, פחות או יותר, בתהליך הרוחני. אנחנו באים ממקומות מאוד מורכבים, אנחנו באים באמת מהעברות שההורים שלנו מעבירים לנו, מהאווירה שהם יוצרים, מהסמלים שהם חושפים בפנינו, כן? וזה עולמות שמאוד מאוד קשה לתאר אותם ולהכליל אותם ולחקור אותם, ואנחנו מאמינים בתחום של הפסיכותרפיה הדינמית האקספלורטיבית, שהחקירה של המקומות האלה, שמאיפה אנחנו באים, היא עבודה רוחנית מאוד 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 חשובה, כדי להכיר את עצמנו, להשאיר את עצמנו, להבין גם למה אנחנו מתנהגים כמו שאנחנו מתנהגים, או מרגישים, ולמה בחרנו בעצם ללכת בדרכים מסוימות ולא באחרות, אם אנחנו מרוצים או לא מרוצים מהדרכים האלה. אז אנחנו למעשה באים, במקום שאנחנו באים, הם מקומות עתיקים מאוד מאוד ומורכבים מאוד. כל ילד הוא ילד של שני הורים, ויש לו גם דודה וסבתא וכאלה וזה. אז הוא חשוף להרבה מאוד דברים שהוא מפנים. וגם מבצע את הבחירות שלו בתוך המבנים האלה. ולכן אני, כשלעצמי, גם כנראה באתי מהשווקים במרוקו, איפה שלסבא שלי היה חנות של דגים, בדים, כן. וגם אולי גם מהמקום שסבתא שלי יקות בה, אמא שלי הייתה מספרת שהייתה יושבת על הרצפה ומקלפת את השועית ואת האפונה הזו שהיא הייתה רואה אותה עושה מהבוקר עד הערב, אישה כזה מאוד כנועה ועובדת קשה. וכנראה באתי גם מאיזשהו משהו ממשפחת בנאי, ששם יש הרבה יותר גאווה ונחרצות ונרסיזם ויצירתיות גם, כן. ומאוד המון מקומות. והאזור שגדלתי להר הצופים בירושלים, מהסביבה שלו, מהכפרים הערביים, מהחרדים של מצד שמאל, וזה מצד ימין. המון דברים נכנסים לתוך הראש של ילד כשהוא גדל. ואז אנחנו עושים איזה דרך באיזושהי צורה, זה תהליך משתורי מאוד שאי אפשר לתת עליו אף פעם את הדעת באופן מלא. וזה כזה חקירה לכל החיים, המרכיבים האלה. מה שחשוב, אני מאמין, זה לא לאבד את החומרים האלה. אז כשאת מתייחסת לשבילים, את מדברת על יופי, אז אני שוב חוזר לכאן, כן, במובן הזה שאני מאוד מתפעל במושג, באופן שבו הוא הבין יופי כמשהו שלא כאיזה תבנית קבועה מראש, שיש לי בראש ואני מחפש את מה שמתאים לה, אלא כמצב נפש שבו אני משוטט ונמצא בחיפוש, אני בחיפוש של יופי, כן, של יופי, זאת אומרת, אני בחיפוש של איזושהי קונסטלציה, שתייצג בצורה מאוזנת את מה שיש בתוכי כעת, את הצרכים האסתטיים שלי, כן? מה שיראה לי נעים, מה שיהיה לי מזמין, מה שיראה לי נקי מספיק, מה שזה לא יהיה, כי המושגים האלה, כל מה שמגיד זה יהיה בסדר. אז במובן הזה שאת אומרת לי, אני מחפש את השביל היפה, הרי היפה בעיניי ויפה בעיני מישהו אחר, משהו אחר, לא מתכוונת לשביל בלונדיני עם עיניים כחולות, נכון? ולא לשביל שנראה דווקא מינימליסטי או מופשט או אבסטרקטי או דדאיסטי או משהו כזה, אלא על משהו שבאותו רגע מזמין אותך. כן, כי זה יכול להיות אותו שביל ומחר השני יהיה יותר יפה. בדיוק ככה, ובשקיעה ובזריחה יש שבילים אחרים, כן? וזה עובד, לכן אני חושב שזה עובד אם אדם הוא נותן לאסוציאציות החופשיות שלו לעבוד, והוא נותן לחלום, ליכולת שלו לחלום לעבוד, הוא נותן לחלום להחליט.
כן, כי הוא יודע שהחלום, זאת אומרת, אותה חשיבה שנמצאת בין החשיבה הרציונלית לבין החשיבה הפסיכוטית, לבין הפרספציה שם איפשהו, הדבר הזה יעשה כבר אינטגרציה, והעולם יזמין אותו, כי את יודעת שהשביל הזה באותו רגע, אם היית נכנס עם איזשהו כלי חקירה לתוך המוח שלה, למה אם בא לי בחרה דווקא בשביל הזה? כנראה שהייתי מוצא סיבות. כן, הייתי אומר, כן, היא באותו רגע רצתה, נגיד, ללכת לאט יותר, השביל הזה פחות תלול, והיא רצתה באותו רגע גם, היה לה צורך לראות ירוק, השביל הזה יותר ירוק, והיה לה, היא חיפשה משהו מסתורי, השביל הזה גם יותר מפותל, הוא ענה על כל הצרכים שלה, אבל האסתטיקה היא עושה את התיסוף, הדטציה, היא אוספת את כל הצרכים ומרכיבה אותם יפה ביחד. יפה, זאת אומרת, אינטגרציה בין הרבה דרישות, בו זמנית, כן? זו אינטגרציה, שהחשיבה הרציונלית לא מסוגלת לעשות את זה. היא עושה א' ב' ג' ד', כן? ובאמת, אוקיי, אבל בסוף צריך לבחור שביל, כן? אז כשאין לנו את המתודה המדעית, 99% מהחיים, זה לא מדע, זה אינטואיציה, כן? עכשיו, אני חושב שבן אדם אחר אולי לא יכול לסמוך על עצמו. זה ההבדל. בין איך שאת אומרת, אני סומכת על עצמי ללכת בשביל היפה, כי את סומכת על הראש שלך, את סומכת על זה שתחלימי את החלום הנכון, כן? ולא תחלימי לא חלום שתתפתחים כשתפלי מאיזה צוק, כי בחרת בשביל הנכון, ותלכי לאיבוד. את צריך בן אדם איזה קשר עם עצמו, כדי שיוכל לחיות חיים דרך היופי. זה מדרגה רוחנית. אם האדם מפוצל ומשוחסך בתוכו, אז קודם כל יכול להיות שיהיה לנו מצב שהוא יצליח לבחור. זה יראה לו יפה, זה יראה לו גם יפה, זה פתאום יפה, אבל הוא היה צריך ללכת בשביל אחר וכן הלאה, כן? כן. או שפשוט לא תהיה לו אינטואיציה. זה לא יקרה. אפס רגש. לא תהיה את ההתגלות הזאת. כן. הרגש הנכון שאלה שיש לי משהו להגיד. שכח. שהסכמתי איתך שכדי שיהיה בכלל את האינטואיציה הזאת, כדי שבכלל יהיה את החוש יופי הזה, וגותי תמיד אומרת שאני כזה יותר מבינה באסתטיקה ובזה, ופתאום אין דבר כזה. כל אחד במה שנכון, כי אני כל הזמן מחליפה רהיטים בבית, זה היה בסלון בהתחלה, הספות האלה, זה היה בקליניקה, הציור הזה, כל הזמן כזה מחליפה. כן. אבל יופי זה דבר שיש לכל אחד מבחינתי. אבל ההסכמה לסמוך על עצמי שם, זה נובע מתוך אמון ואמונה שמשהו כזה הוא אחלה. ואם דיברנו על סיבולת בהתחלה, סיבולת של אשמה, אז זה גם סיבולת לחיים בכללי ולקיום וההסכמה למה שמגיע, שזה קצת בודהיסטי. שמה שמגיע אני יכולה לקבל על עצמי, ואני גם סומכת על היקום שמביא לי מה שאני יכולה להתמודד איתו. אז אם אני אבחר בשביל מסוים קרא לי יפה יותר, ואני סומכת על עצמי מהאינטואיציה הזאת, ואז יבוא חזיר בר וירדוף אחריי מה שקרה עד פתח דלתי, ממש. זה אחלה, זה מעולה, זה לימד אותי מלא, זה חשתי פחד על חיי, חשתי פחד על הילדה שלי, על הכלבה שלי, מלא דברים נפלאים קרו. עכשיו, בהתחלה זה היה נורא מלחיץ, והרבה פעמים אני בספק על האינטואיציה שלי. פתאום כזה, אוי, אולי טעיתי, אולי האינטואיציה שלי כבר לא טובה כמו שהיא הייתה. אבל בעיניי, האינטואיציה היא לא רק מה יביא לי את מה שאני צריכה, כמו שדיברת על הסקרנות, והמשביל המפותל, או בהכרח את הירוק יותר, או את מה שמתהווה כסך הצרכים שלי, אלא גם מה נכון לי. כאילו מין איזה שחרור אחריות מהחיים שלי, קצת להוריד רגל מהגז, לא עכשיו על הברקס, אבל קצת להוריד רגל מהגז ולתת לכם לקחת אותי, מאמונה שמה שלא יהיה בסדר, כאילו להסתדר. ואני חושבת שזה, בתור מישהי שבאמת אוהבת שליטה, משחרר המון גם מהאשמה שבחרתי בשביל שבו סיכמתי את חיי ואת החיים של הכלבה שלי, וכאילו, שהיה יכול להיות שם על האשמה, אבל לא היה. כי
באמת הייתי אז באמונה מאוד מאוד גדולה. אז אני חושבת שזה כולל בתוכו הרבה דברים. היופי היופי כסימבול לאיך שהחיים מתפרסים בסוף בפנינו, ומה אנחנו בוחרים לראות. אם יש אדם שלא רואה יופי, כי הוא לא רואה יופי, הוא לא רואה את זה בעצמו, הוא לא רואה את זה בחיים. אז זהו, אז התחבר לי גם משהו שם, כאילו איך אנחנו... כן, זו גישה שדורשת, מה שאת מתארת, זו גישה שדורשת צלחנות. צלחנות ומוכנות לחבק טעויות, ולחבק כישלונות, ובוודאי להיפגש עם דברים שהם פחות ודאי. לכאורה, מישהו יכול לשמוע אותך ולהגיד, אתה יכול ללכת ראש בקיר, כאילו, תעשי נזק, כאילו, איך אנחנו נמליץ על הגישה הזאת כאנשים אחרים, יש אנשים שאסור להם לסמוך על עצמם, כמו שאומרים, כן? הם סמכו על עצמם, אבל זה מאוד טריקי, זה מאוד טריקי. זה ממש מעניין, כי זה ממש מתפיסה של אדם שטפל בהרבה אנשים. אתה מגיע, ככה מרגיש לי. כן. יש אנשים שללא ספק, הם לא יבינו מה את אומרת, כי הם לא יבינו מה זה לראות שביל יפה, מה הכוונה של שביל יפה, משום שסוג התהליך הנפשי שאת יכולה להפעיל, הוא לא זמין להם עדיין לא זמין להם, משום שמצד אחד נפרדו מהיופי הילדי שלהם מאוד מוקדם, והם לא מצאו את צורת היופי של האדם המבוגר. הילד באמת בהתחלה הכל אצלו זה יופי, עיקרון העונג, בטעות פרויד קרא לזה עיקרון העונג, זה צריך להיות עיקרון האסתטי, קירקגארד מדבר על זה הפילוסוף, כן? זאת אומרת, יש לו עיקרון של שיפוט, שהוא לא כפוף לכללים רציונליים, הוא לא כפוף לכללים מוסריים ומשפטיים, אבל הוא כן כפוף לאיזה שהן עקרונות של סדר. ילדים, הם מחפשים סדר, הם יוצרים סדרים בעולם, סדרים מאוד מעניינים, שהם מתאימים לסדרים של ילדים, והם לוקחים המון סיכונים, וכתוצאה מזה הם נפגשים עם המון דברים חדשים, והם חיים משועשעים מאוד, ובלבד שיש להם איזה מבוגר שמתקן את הטעויות, שנותן להם גיבוי, כי זה מה שהם צריכים, אחרת הם לא יצליחו לחיות חיים של אומנים, חיי הילד, יש שם מבוגר שמתקן, זאת אומרת, הילד לא חף מטעויות, פשוט יש מישהו שמתקן אותם, אז הוא יכול להרשות לעצמו לעשות את זה, אבל מה קורה לאדם מבוגר? שאף אחד לא הולך איתו בשביל, שאף אחד לא שומר עליו מלמעלה, אין שום רחפן שרואה, אם יש חסירי בר או כל מיני דברים אחרים, איך הוא יכול לחיות חיים אסתטיים? אז אני חושב שיש מצב שהאסתטיקה הזאת היא כוללת בתוכה גם את החלקים ששומרים, לא רק את החלקים המתאבים, ואת החלקים הסקרניים, ואת החלקים שמחפשים את הריגושים ואת ההרפתקאות, כוללת בתוכה גם את החלקים השומרים, כלומר שאם ילד יבחר בשביל מסוים, זה רק יהיה, יכול להיות, כן? רק בגלל שזה נורא סקרן אותו מה קורה שם, כן? בשביל איזה שביל מסקרן. נכון. או משעשע, או משהו, הוא יכול להסמיך לחלוטין את ההיבט של, ואם יקרה משהו, ואם זה, אבל הוא לא בדיוק מזניח את זה, אם הוא ילד בריא, הוא מפקיד את זה אצל אמא. אגב, אם ילד יודע שאמא לא שומרת עליו, הוא לא יבחר סביב מסוכר. הוא לא ילך בכלל, הוא יצמד לגליים של אמא שלו. ואז כמובן שהוא לא יחקור את הסביבה. המבוגר שבוחר בשביל הבחירה האסתטית שלו, היא כבר כאילו מפנימה גם את ההיבטים השומרים, הם הופכים להיות חלק מהקומבינציה. וזה כנראה מה שאת עושה. ואז הסיכוי שנבחרי בשביל שהוא מאוד מאוד מסוכר, הוא קטן, כן? עדיין את פתוחה, וכן, כיוון שאת הולכת והשיפודים שלכם אסתטיים, הם יתכנו טעויות, אבל כנראה לא טעויות הרות אסון. אם את לא תקפיצים מסוג בגלל זה, אם גם לא הייתי ממליצה על הגישה הזאת, הגורמת לאנשים לפעול את זה. אבל יש אנשים מבוגרים שהם כן יפלו מצוקים, אם הם יכלו את עצמם בצורה כזאת, זה קורה באמת בעולם, שאנשים קיילים, מסתלים, הולכים על החיים, נופלים מצוקים. נכון.
לצערנו רב, כן? כי הם מרגישים כל כך בטוח, אבל זה לא נכון להרגיש כל כך בטוח לפעמים, כן? אז אני חושב שזה עניין של התפתחות וניסוי וטעייה, ואת מציבה כאן משהו שאני חושב שראוי לשאוף אליו. ראוי לשאוף לחיות בצורה כזאת, ואנחנו גם צריכים לנסות ללכת עם האינטואיציה, עם היפה, עם האסתטי, ודרך זה לבדוק שאנחנו באמת סולחנים, כן? ושאנחנו לא מדמיינים שזה, וכאן נכנסת הרוחניות המזויפת, השגויה. שאנחנו מדמיינים שמישהו שומר עלינו, כשבעצם אין אף אחד ששומר עלינו. או לא משנה, מי שומר עלינו אומר, זה אחריות שלכם, זה לא אני עושה את זה, כן? זאת אומרת, גם אדם דתי מאמין, שמאמין בקיומו של אלוהים, עדיין הוא יודע שזה שהוא מאמין באלוהים, זה לא אומר שבכל רגע אלוהים שומר עלינו. זו לא הייתה כוונתו של אלוהים בכל העניין, כאילו להיות בייביסיטר של כל אדם מה שהוא עושה, כן? העביר אחריות לבני אדם, אחריות מוסרית, אחריות אזרחית, אחריות משפטית, אחריות רגשית גם. נראה לי שאנחנו לקראת סיום, יש לי בתחושה, אני לא יודעת מה השעה, ואני רוצה לסיים בשני דברים. אחד, זה שדיברת על הסקרנות, שזה ממש הולך אחד באחד עם היופי, וממש אתמול ראיתי משהו באינסטגרם, שזה מישהו שמתקשר את באשר ובשאר, אני לא רוצה רואה מתקשרים, אבל זה מישהו די מוכר, ובשאר זה איזה ישות שהוא מתקשר אותה, והוא עושה את זה עם קהלים מאוד גדולים, הוא ילד, נראה לי בן 11 כזה, ואמר, אתה יכול להגיד לי כל מה שאני צריך לדעת? וואו, איזה גאוני. ילד בן 11. כן, עלה רעיון גאוני. ואז הוא אוהב אותו כזה חושב, הוא אומר, כן. ואז הוא נתן לזה נאום של כמה דקות. שזה היה נורא משעשן, ובואו, כאילו, מה הוא הולך להגיד? והוא אמר, תמיד תלך עם הסקרנות. איפה שיש התרגשות וסקרנות כלפי משהו, לשם תלך. ואם אין לך סקרנות כלפי משהו, התרגשות, זה היה, התרגשות כלפי משהו, אז זה לא זה. ואז היום התחלתי לעבוד ב8 בבוקר, ולא הייתה לי התרגשות כלפי לעשות איזו עבודה משרדית שנורא לא רציתי. אז אמרתי, אוקיי, אני לא עושה אותה עכשיו. אני אעשה משהו רגע שכן מרגש אותי, הלכתי לנגן בפסנתר. וזה הייתה לי כל כך הרבה רוח חיה, ששמחתי לעשות את העבודה המשרדית. וכנראה עשיתי אותה גם יותר מהר משהייתי עושה, אם לא הייתי מנגנת בפסנתר. אז כאילו זה גם מרגיש לי קצת משתלב עם מה שאתה אומר, של יחד עם האמונה והביטחון והיופי והסקרנות והכל, אנחנו צריכים איזו תפיסת מציאות מספיק נוכחת, כדי להבין מה אנחנו צריכים לעשות. אני לא חושבת שאי פעם אני רוצה לעשות עבודה משרדית משעממת. כאילו, אלא אם זה שווה לי באיזושהי צורה, כמו נגיד כסף. אבל כשאני מצליחה לשלב את כל הכוחות המניעים אותי, ואני יודעת מה מניע אותי, אז אני יכולה לעשות את זה בצורה הכי טובה, ביחס לעכשיו. אז זה כזה משהו שרציתי להביא, ואני משתדלת בכל סוף פרק להביא לצופים איזשהו משהו, איזו שאלה להרהר עליה, או איזו פעולה לקחת. משהו שהם ינסו לעשות השבוע. אם יש לך איזה רעיון למשהו, כזה לכוון אותם ביחס לכל מה שדיברנו עליו. כן, כן. האם הם יכולים, באפרופו הדברים שאנחנו מדברים עליהם, הם יכולים לחבק את האשמה שלהם. זה בעיקר. כן. לחיות אותה, ולחיות דרכה, ולגדול דרכה, ולנסות להפוך אותה למשהו שלא יהרוג אותם. כן, אני חושבת שזה גם לראות שביחד עם האשמה עדיין אוהבים אתכם. אני חושבת ששם זה הרבה פעמים, כי אמרת, זה המקור הראשוני, שההורים לא אוהבים הרבה פעמים, שזה התחושה, אז להגיד לעצמנו, אני חושבת ממש על דברים שיכולים לעזור לבן אדם להכיל את האשמה. להגיד לעצמנו, אני אשמה? עדיין אוהבים אותי, זה לא קשור. זה קשה עכשיו, לא נעים עכשיו. בעיקר אני אוהבת את עצמי. ואני אוהבת את עצמי. אני אוהבת את עצמי, כן. אני אוהבת את עצמי ואני מבינה שכל המין האנושי, כל אדם שנראה סביבי, מלא אשמה. זה בסדר. זה חלק מהחיים. אפשר לחיות בנוכחותה
לוקחים אותה נכון, הופכת להיות אנרגיה של צמיחה. נכון. ולשם אנחנו רוצים לכוון בסוף. כמו שאמרת, לעשות את התיקון הזה, לעשות את הצמיחה הגדילה הזאת, אם אני מרגישה שמה לענייני הפלסטיק, אז לעשות עם זה משהו, לעשות מזה אומנות, לעשות עם זה whatever. כן. יש שם משהו שאתה רוצה להגיד? תודה רבה. תודה לך. תודה על ההזמנה. תודה שהייתם כאן, עם לב פתוח וסקרנות. אם משהו בפרק הזה נגע בכם, שתפו אותו, כדי שעוד לבבות ייפתחו למה שעדיין נסתר. אני ענבר יאלי, וניפגש בפרק הבא של מה נסתר לגלוי.